אמנם אני צעיר ממכם, אבל נעים לי להיות בחברתכם. גדעון בני הבכור, ליום הולדתך שבו ששים לשון הנופל לשון בגיל 60. בשפע אהבה ובלב מלא חדווה, אני מאחל לך שהמלאך הטוב האמיתי יעמוד לצדך. יאירו פניך כל שנה ושנה, ויצלצלו פעמונים בכל הרד לנשמה. שתמיד תהיה עזר לילדיך, וברכת שמיים תחול עליך. ואיך בשמחתך לא אזכיר את ציפי זוגתך הנפלאה, שאהבתי אליה לשחקי מרקיעה. הגעת לפרשת דרכים בגיל מחכים. זוהי השעה שאני מלא גיל ושמחה לחלק היפה בחייך עד 120. וכל שלקחת על עצמך לעשות, עשית הכי טוב שיכול להיות. בשירה, בזמרה, בריקודים וברוח טובה, יקדמו פניך חבריך לכיתה. שיוסיפו ריקודים וזמירות, חבריך הנוספים, שבלב אוהב בשמחתך משתתפים. היית עבורי וגם אתה, גדעון השופט המוזכר במקרא. דמות המלווה אותי מנעורים, ועמך שמחה ידה למה שאני ציפיתי בחיים. רזי ילדותך, מעשיך השובבים, עד היום אותי מלווים. ושמחתי אתה בני היקר, שהשתייה כדת וכדין לכל ידיד ומכר. אז בואו נברך את גדעון בכל רם, שלדעתי הינו בן נאמן ומושלם. ומלאכי מרום ילוו את כולכם, ואורות ושמחה יהיו מנת חלקכם.